המזרק, כחול לשמיים, כתום אדמה, כתום הולך לילד, כחול הולך למעלה לשמיים. זה הדבר הראשון שהכי חשוב לעשות. כמובן צריך להסתכל על המזרק שהוא בתוקף, כשיש באמת תגובה אלרגית, לא לעשות את זה, לא להתחיל לבדוק את המזרק, להזריק וזהו. דבר ראשון, להוציא את הנצרה. בלי להוציא את הנצרה, המזרק לא יעבוד, הנצרה כולה, אוקיי? השלב הבא, מה שאנחנו עושים, לוקחים את המזרק בצורה כזאת, עדיף להזריק לירך, זה שריר, אנחנו רוצים להזריק את זה לתוך השריר, זה שריר גדול, אצלי הוא גדול במיוחד, וזה ממש קל, אצל חלק מהילדים קצת פחות, אוקיי? ועושים את זה בתנועה חדה ומהירה. שומעים קליק, סופרים עד 5 שניות, ואז משחררים. היתרון של הדבר הזה, זה שהוא עושה בעצם קונסילינג של המחט. המחט לא נשארת בולטת ולא דוקרת אחר כך אף אחד. לשמור את המזרק כשאתם מגיעים למיון, להראות שזה מה שנתתם, יש את המינון, את הכל, אפשר לראות. כשאתם רוצים לתרגל עוד פעם עם מזרק דמה, אז להכניס את זה בחזרה, אוקיי? תסביר להם שבאמיתי זה לא חוזר. באמיתי זה לא חוזר.